שלום לכולם, שבוע טוב. פריבילג ובכינוי השני מהמחנה השני בחיית מאיר, למה השתכנסת? שבוע טוב, באתי להגיד לכם שאתם אנשי המחאה, ואני יוצא לכל אלה שתפסו אותי כאן ואמרו לי, מאיר, מה יהיה? שלרגע לא תחשבו שאנחנו בסופו של מאבק, אנחנו בתחילתו של מאבק, ואני מבקש מכם להרים את הדגלים. הצד השני, הצד השני נחוש להפוך את המדינה הזו למדינה פשיסטית, שום דבר אחר אלא מדינה שבה עריצות הרוב זה הדבר שקובע. ואנחנו אומרים להם, גם אתם אומרים להם, היו בחירות, אנחנו מקבלים את הכרעת הרוב, אבל הכרעת הרוב אינה עריצות של הרוב. לא ניתן, לא אנחנו העולים מארצות המזרח ולא חלק מהעולים שבאו מאשכנז, ולא ההורים שלנו, ולא משנה מאיפה הם באו, הם לא באו למדינת היהודים שתהפוך למדינה לא ליברלית ולא דמוקרטית. את זה אנחנו לא ניתן להם. ובאתי להגיד לכם תודה, ולכל אלה שמתעייפים, ולכל אלה שטיפ טיפה מקפלים את הדגלים ומרגישים שהנה הנה אנחנו לפני תבוסה, חבריה, בלעדי המחאה הזו שמעוררת השראה בכל העולם, בלעדיכם גיבורי וגיבורות המחאה הזאת, היום היינו בסופו של תהליך של חקיקה פשיסטית מטורפת שהייתה הופכת את המדינה שלנו. תהיו גאים, תרימו את הדגלים ותנפחו את החזה. אין, אין מחאה, אין מחאה שעומדת איתנה בפני קבוצה של אנשים ובפני ראש ממשלה שאנחנו לא מבינים מה קרה לו, הפך להיות לפות בציפורניים של אנשים משיחיים, של אנשים לא דמוקרטיים, של אנשים הזויים שאין להם שום בעיה לפרק את מה שאתם וההורים שלכם ושאנחנו וההורים שלנו בנינו ביזע גדול. לא ניתן להם, ננצח בסופו של דבר. אנחנו ננצח בסופו של דבר. לא ניתן. מי יוכל לעמוד בפני המחאה הזאת? המחאה של הילדים שלנו, של הבנות שלנו, שלכם, של ההורים שלנו, שעומדים משתאים ושואלים את עצמם על המדינה הזו פילנו. ראו מה קרה אתמול והיום ברמאללה. אנחנו לא יודעים את הפרטים, אבל דבר אחד אנחנו יודעים, שיש מישהו שרוצה לשרוף ולהבעיר את המדינה הזו, כאילו וזה לא הבנים והבנות שלנו שמגינים על המדינה הזו, כאילו וחיילי צה"ל שנמצאים ביהודה ושומרון אין להם מספיק אתגרים אלא לשמור על מתנחלים שמתפרעים בכל הזדמנות. ולזה אנחנו צריכים להגיד לא. לזה אנחנו צריכים להגיד אנחנו לא מוכנים. אני רוצה לספר לכם משולחנה של הכנסת, וחשוב לשתף אתכם, כי בסופו של יום אנחנו 56 אצבעות מול 64 אצבעות, 56 מול 64,
ובסופו של דבר בכל חוק הם יכולים להעביר אותו כי יש רוב. אבל אנחנו נאבקים, ואת הרוח הגבית אנחנו מקבלים מכם. אני חושב שעדיין, אדוני המנחה הנהדר, אני חושב שעדיין אנחנו לא מבינים, אתם לא מבינים, מה המשמעות של ההפגנות שלכם. הם הרבה יותר מאשר להתכנס פעם בשבוע. העדים האלה של ההפגנות, הנחישות הזאת שלכם, מגיעה כן גם לאוזניו של ראש הממשלה. ואם יש משהו שמפחיד אותו, זה אתם, אנשי המחאה. אלה שבניו יורק ואלה שבקפריסין, שהיום מוחים מול השר לטיקטוק, השר לביטחון פנים. ואלה שמפגינים בכל מקום. אני ברשותכם רוצה שכולנו נרים את הדגלים לכבודם של בתי המשפט במדינת ישראל, היועצת המשפטית לממשלה גלי בהרב מיארה, שעומדת איתנה מול כל הלחצים ומבהירה שחוק הנבצרות זה דבר פרסונלי, ושחוק דרעי זה דבר פרסונלי, ושחוק טבריה זה דבר פרסונלי. והנה ממשלה וראש ממשלה שבמקום שיהיו עסוקים